בואו נדבר רגע על אדמות הנגב ועל צפיפות אוכלוסין. בנגב יש ערים יהודיות, ערים בדואיות ופזורה בדואית בלתי חוקית, המתפרסת על פני מאות אלפי דונמים, בהם גרים בערך 80 אלף תושבים. לפני עשרות שנים, המדינה הקימה לבדואים שבעה יישובים עירוניים. אליהם עברה רוב החברה הבדואית. בשנות ה-2000, המדינה הקצתה שטחי ענק נוספים עבור יישובים כפריים, שאליהם היו אמורים להיכנס שאר תושבי הפזורה. איך זה עבד? לקחו שטח שיש בו אלפי מבנים לא חוקיים, סימנו מסביבו קו על המפה, והופ, יש לנו יישוב. לדוגמה, קחו את אבו תלול, יישוב בדואי היושב על שטח בגודל 11,149 דונם, ובו מתגוררים 2,031 תושבים. זה הכל. לצורך השוואה, ירוחם יושבת על שטח של 2,737 דונם, ומתגוררים בה 10,294 תושבים. אם נמדוד שטח לאדם, יוצא שלתושב אבו תלול יש 5.4 דונם לנפש, ובירוחם 0.26 דונם לנפש. פי 20 מירוחם. כך גם קורה ביישובים הבדואים האחרים שהולבנו. 60,000 דונם ל-20,000 נפשות. זה כמעט 3 דונם לנפש. בטח שאלתם את עצמכם, מה קורה ביישובי הנגב היהודיים? גם בערים הבדואיות הוותיקות, שנבנו בצורה מתוכננת, עם כבישים ומדרכות, מגרשי כדורגל ומתנסים, הצפיפות לנפש היא חצי ממה שקורה ביישובים העירוניים היהודיים. ובסך הכל, כ-328,000 תושבים יהודיים על 55,000 דונם. וביישובים הבדואים, 190,000 תושבים על 120,000 דונם. ועוד לא דיברנו על הפזורה הבלתי חוקית, זו שהייתה אמורה להתכנס לתוך אותם יישובים. שם בכלל, כל אחד גר איך שבא לו. אז זהו, שהשיטה של הלבנת היישובים הלא חוקיים לא בדיוק עבדה. היא גם לא פתרה את בעיות התשתיות והשירותים לתושבי היישובים, שנותרו לחיות ממש כמו בפזורה, וגם לא החזירה את הקרקע למדינת ישראל. ולכן, השיטה הזו איננה הפתרון, אלא הבעיה עצמה. יש עוד מאות מקבצים לא חוקיים, שתושביהם לא מוכנים להיכנס ליישובים הקיימים. הם רוצים שהמדינה תכיר גם בהם, ותלבין עוד ועוד יישובים. תקשיבו טוב, אסור שממשלת ישראל תלבין עוד ועוד בנייה בלתי חוקית, ובפועל תמכור לעבריינים את הנגב. אסור לתת לזה לקרות.